החלטתם שאתם רוצים ספר תורה לעילוי נשמת יקיריכם, או לברכה והצלחה, או לכל דבר שהוא שבן אדם מחליט, אז ניגשים למכון סתם הקרוב לביתכם, בדרך כלל בריכוזים חרדים גדולים כמו בני ברק, ירושלים, יש כמה וכמה מקומות כאלה, יש המון סוגים והמון, אם זה אשכנזי, אם זה ספרדי, בדרך כלל אשכנזי עולה יותר, בית יוסף יש, יש כתב הארי, תלוי באיזה כתבים, המחיר שזה מתחיל, זה מתחיל מ-60 אלף שקל לערך, עד השמיים הם הגבול, יש סכומים של 200, ואפילו יותר של 200 אלף שקל לספרים, ואז מגיעים לסופר, מזמינים ממנו את ההזמנה, עד איזה תאריך רוצים, אם זה תאריך של יום השנה, יש כאלה שבשבועות מכניסים ספר תורה, קודם כל חשוב מאוד שאתם יודעים, הבן אדם שעומד מולכם הוא אדם ישר. ישרות זה המילה הראשונה והאחרונה שעל זה אנחנו קיימים, וגם לי פה בעסק שלי, הישרות זה המילה שלי. לכן מאוד חשוב שיהיה סופר ירא שמיים, שמתפלל 3 תפילות ביום. אנחנו נמצאים פה בפנחס בן יאיר, באלעד. כל שאלה או כל דבר שיש לכם לשאול, שלא ברור לכם ממה שראיתם, אתם רוצים לברר ולדעת, בשמחה, בכל זמן ובכל עת, אתם יכולים להתקשר אליי. ברוכה והצלוחה, מתעסך אידישה נחס.